הסתכלתי עכשיו כמה זה עולה לי. המראה הזאת 5 שקל. מראה 5 שקל. זוי. לא יקר, ממש זול. המאסקרה אהובה עליי, חכו, אני פותחת אותה. אני פשוט חורשת עליה, בגלל זה, והיא נגמרה לי. וכהייתי צריכה לקנות. לא צריכה, כן, אבל הייתי מחויבת. זה חולשותיי, מאסקרה. חולשה שלי בחיים הזאת. עלק. אתם צריכים לראות, יש לי אולי מגירה שלמה שממולדת במאסקרות. יש לי של הכל, של רביוטי, בנפיט, הכל, חיים שלי, הכל. קונה. תראו את האפליקטור. למה זה ככה האפליקטור? מה יש לי? אני רגילה לזה, זה המאסקרה אהובה עליי. המאסקרה הזאת. המאסקרה, אני אוהבת אותה בגלל האפליקטור שלה. תראו את האפליקטור. האפליקטור שלה גדול והוא הרבה יותר מפריד את הריסים והוא מעריך גם את הריסים. כרגע אני לא מאופרת, כפי שאפשר לראות וניתן לראות, אין כלום. וכאלה פשוט סוכריות טעימות כאלה. מנטוס. מרמבה. נשאר פה עוד כמה שקלים, זה כבר לא מעניין. אוקיי. אתם לא יודעים מה זה. זה גם לא חנות מוכרת, אז אתם תבינו בסוף מה זה. עושה לכם בסוף. אוקיי, פשוט קניתי ז'קט שחור ארוך. כי פשוט, שלי, נראה כתוב עליי. שלי כבר מלפני 2 ולא קניתי חדש, אז חמוד, אותה חדש שלי. הוא הנבחר, הוא הבסט פרנד שלי. בגלל שמקפיאים לי את הכיתה, כן? כל זה. סוודר, טרניק כזה של סטיצ'י, טרניק של אלו קיטי כזה עם קיטי חמודה כאן. וכאן ועוד סוודר, כזה, טרניק כזה. ורוד שכתוב עליו מילק. זהו, זה שקניתי מפוקס. מייג'לים. הסוויצ'רט מפוקס. כן. וזה היה לקנות שלנו. סתם, יש פה הצקת. טוב, אתם... מה זה? ממש לא יודעים. החולשה בחיים שלי הגיעה. וזה דברים פיצ'ף קייס לשיטת איפור החדשה שלי.